כיף שקנו לכם מנוי בית ספרי למערכת ממני אליך. אנחנו מתחילים בהרשמה. גם אם היה לכם מנוי באתר הקודם, אנחנו חייבים לבצע הרשמה מחדש, זה אתר חדש לגמרי. פשוט למלא את הפרטים. תעודת זהות היא חשובה, כי בעתיד אתם תוכלו להתחבר, אחרי ההרשמה הראשונית, אתם תוכלו להתחבר עם הזדהות אחידה. מילאתי את כל הפרטים, בעצם אני מאשרת את התקנון. ועוברת לרכישת המנוי. שימו לב, אתם כאילו רוכשים מנוי שנתי, אבל כשתלחצו לרכישה יש לכם פה מקום להזין קוד קופון. המנהלת שלכם תיתן לכם את הקופון שאני הפקתי עבורכם, וברגע שתלחצו החלת קופון מתאפס שליחת הזמנה, משתמש נוצר בהצלחה ועברנו למערכת. כמו שאמרתי, בפעם הבאה שתיכנסו לאתר, נתנתק לרגע כדי שאפשר יהיה לראות את זה, כשתלחצו התחברות יש אפשרות להיכנס דרך הזדהות אחידה, או עם תעודת זהות ולקבל SMS לנייד, או עם קוד משתמש וסיסמה. וחוזרים למסך של המחולל, שאת כל הסרטונים אפשר לראות באתר, וכמובן שאם תצטרכו תמיכה אני